פרק מ. ויען אדוני את איוב ויאמר, הרוב עם שדי ייסור, מוכיח אלוה יעננה. ויען איוב את אדוני ויאמר, הן כלותי, מה אשיבכה? ידי שמתי למופי, אחת דיברתי ולא אענה, ושתיים ולא אוסיף. ויען אדוני את איוב מן שערה ויאמר, אזור נא כגבר חלציך, אשאלך והודיעני, האף תפר משפטי, תרשיעני למען תצדק. ואם זה רוע כאל לך, ובכל כמוהו תרעם, עדנה גאון וגובה, והוד והדר תלבש, הפץ עברות אפיך, וראה כל גאה והשפילהו, ראה כל גאה הכניעהו, והדוח רשעים תחתם, תומנם בעפר יחד, פניהם חבוש בת תמון, וגם אני אודקה, כי תושיע לך ימיניך. הננה והמות אשר עשיתי עמך, חציר כבקר יאכל. הננה כוחו ומותניו, ואונו בשרירי בטנו. יחפוץ זנבו כמו ארז, גידי פחדיו יסורגו. עצמיו אפיקי נחושה, גרמיו כמטיל ברזל. הוא ראשית דרכי אל, העושו יגש הרבו, כבול הרים יישאו לו, וכל חיית השדה ישחקו שם. תחת צאלים ישכב, בסתר קנה וביצה. יסוכוהו צאלים צללו, יסובוהו ערבי נחל. הן יעשוק נהר לא יחפוז, יפתח כי יגיח ירדן אל פיהו. בעיניו ייקחנו, במוקשים ינקב אף, תמשוך לוויתן בחכה, ובחבל תשקיע לשונו. התשים אגמון באפו, ובחוח תיקוב לחיו. הירבה אליך תחנונים, אם ידבר אליך רכות, היכרות ברית עמך, תיקחנו לעבד עולם. התשחק בו כציפור, ותקשרנו לנערותיך. יכרו עליו חברים, יחצוהו בין כנענים. התמלא וסוכות עורו, ובצלצל דגים ראשו. שים עליו כפיך, זכור מלחמה אל תוסף.